הוא אומר, כתפיסת עולם, לא סיסמאות ולא דיבורים, צריך מעשים. ואנחנו היום יחד עם כפר ורדים מובילים כאן בקבוצת כדורגל משותפת. נערים משני היישובים שמשכנים ומשחקים ביחד. אני הייתי איתם בשבוע שעבר באימון, תענוג לראות את הילדים האלה, איך רצים ביחד, איך ההורים שלהם מעודדים אותם, תומכים בהם, רק הביחד הזה והפעילות המשותפת היא הדרך היחידה והבלעדית לקחת אותנו למקום שאנחנו אמורים להיות בו. שיהיה ערב מעניין לכולם, תודה. נתקלים במקרה אלימות שמתרחשים במגרש, והפלא ופלא, זה לא קורה בזירה של הילדים, זה קורה דווקא ביציע, בקרב המבוגרים, ההורים שכמו במערכת החינוך, כנראה בעוד כמה מקומות, קצת שוכחים את המקום שלהם ומנסים לנהל את המשחק, הרבה מאוד התערבות, גם מול המאמן, גם מול השחקנים. רק לפני משהו כמו שלושה שבועות אנחנו היינו עדים למקרה מאוד קשה שבו הורה תקף שופט, ואחרי שבאמת שמעו כל מיני קולות במגרש של תשבור לו את הרגל, תרוץ אחריו, תקה אותו, איגוד לא מאוד חינוכי ומודלינג לא כמו שהיינו רוצים שיהיה כלפי הילדים שלנו, ואני מודה, אני אמרתי בריש גלי, תעצרו את המשחקים. אם אנחנו כבר בגיל הצעיר לא ננקוט בצעדים שמאוד משמעותיים ומאוד נחרצים ונסביר להם שאלימות זה לא בבית ספרנו, אז אנחנו כנראה לא נצליח למגר את התופעה הזו. עכשיו, לצד הפעילות שאנחנו עושים כמובן בקרב בני הנוער, הניסיון לגייס הורים, לערב את מערכת החינוך, ההתאחדות והאגודות השונות של הספורט, ובאמת שכולם ישלבו ידיים, אנחנו צריכים לספור דבר אחד. בסוף בסוף המבוגרים הם המודל לילדים, הם המודל לחיקוי. אנחנו מסתכלים גם לליגות של הבוגרים, והמצב שם לא כל כך מזהיר, ואני אומרת, אם כל אחד מאיתנו בחלקת האלוהים הקטנה שלו, בהשתתפות הקטנה שלו, בתוך המארג הזה שנקרא ספורט, כדורגל, בעיקר במשחקי כדורגל לצערנו, אני טועה? עידו? לצערי גם בכדורסל. גם בכדורסל, אז אני, כנראה שאני מהאנשים שמבקשים להיות אופטימיים, אבל באמת, אם כל אחד מאיתנו בהשתתפות הקטנה שלו יעשה את המאמץ לשמור על תרבות. אבל כל אחד מתוקף הערכים, מערך הערכים שבקרבו עושה. ומדוע, אם כן, אנחנו לא צריכים. אם זה כל אחד זורר, זה אתה, זה אני, זה החברים שיושבים כאן, זה אנשי חינוך שמעלים את זה, אבל בשורה התחתונה מגיע ציבור למגרש, הציבור זה ההורה של הילדים שאנחנו פוגשים במערכת החינוך, והתחושה היא שמותר הכל. אבל אם אנחנו עושים את שלנו, וההורים בעצם משתתפים, והילדים חושבים שהאלימות זה חלק מהמשחק, וכך הלאה וכך הלאה. אז איפה נכשלנו? מה צריך לעשות? אני אגיד לך איפה נכשלנו. ראשית, אנחנו לא עושים מספיק. אנחנו עושים מעט מדי, אם בכלל. גם בהסברה מול ההורים וגם במה לעשות, באכיפה שלנו כלפי אותם אירועים. אנחנו יודעים שלא מסתובבת משטרה או האכיפה או הסנקציות שננקטות. הן לא מספיק חמורות כדי שאנשים יבינו שאת זה אנחנו לא עושים. וגם התרבות שלנו היא קצת כזו. אני אספר מהחוויה האישית שלי, אני מגיעה למגרש כדורגל, קריית שמונה, איתורן, כולם ככה שמחים. והיא קשורה להרבה מאוד תהליכים חברתיים ואחרים שקורים בחברה שלנו, והיא בחלק מהמקרים פני החברה. אני כן מסכים איתך, חברת הכנסת, שיש יש דברים שלפעמים אנחנו מרשים לעצמנו במגרש הכדורגל, מה שלא נרשה לעצמנו בבימה. וזה מה שצריך לטפל בו. אני חושב שיש טיפול מערכתי, הוא לא מספיק. אני אולי אתן סקירה קצרצרה, אני מבטיח שהיא תהיה קצרצרה. אחד המהלכים שנעשו, אחד מיני רבים, שנעשו בעבר בנושא האלימות בספורט, שלכאורה נראית אנטיתזה למה שאנחנו רוצים להשיג, אבל זה עבר בעקבות מה שלמדנו, אתה בטוח מכיר את זה, במערב אירופה, בדגש על אנגליה, היה למשל הורדת הגדרות ביצים. ומה הלוגיקה מאחורי זה? היא אומרת, בין השאר, כשאתה מוריד את הגדר, אתה גם מתייחס לקהל כאל משהו אחר, לא כאל חבר'ה שנמצאים בכלובים, ורובם המכריע מתנהג בהתאם. אני גם חושב שרוב הקהל מתנהג באופן סביר, נקרא לזה ככה, ויש כאלה שפחות ובהם צריך לטפל. לכלל האוכלוסייה צריך להתנהג, אני מדבר על מגרשי הקהל במגרשי הכדורגל, ככאלה שבאים לבלות
עם משפחות וילדים. וגם משפחות הפשע הם ספורדיים, הם קובעים את הבונטון של החברה הישראלית, מה לעשות? אבל זה בדיוק העניין, שאנחנו מתייחסים לארגוני הפשע ממוקדים. הבטחת לי להגיד כמה משפטים. סליחה. הדבר האחרון שאני רוצה פרשה מספר 2 במשטרה עכשיו. דבר מה בא לך, אדוני המפקד. בבקשה, אני רואה שאתה מה... לא, זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין, שמישהו לפמיליה צריך לטפל בו. זה בדיוק מה שאני אומר, ולהבחין בינו לבין הקהל האחר. זה פעם אחת. פעם שנייה גם היעדר סובלנות כלפי כל עבירה. אני אתן דוגמה, כולכם בטח, אתה בוודאי מכיר, עידו בוודאי מכיר, היה לנו משחק, בני סכנין ביתר, אצלנו בסכנין, ללא קהל של ביתר, ונזרקה נעל על השוער של ביתר. זה כרגע לא משנה אם זה אוהדי סכנין, אוהדי ביתר, אוהדי מכבי, אוהדי הפועל, זה לא משנה. אנחנו התעקשנו להביא את זורק הנעל. והפעלנו את כל מה שיש לנו כדי להביא את זורק הנעל, ועשינו את זה משום שזאת אמירה. והאמירה היא שלא תזרקו משהו לזה, אבל רק אותו, את אותו אחד שזרק, וטיפלנו בו. ולכן אני אומר, זה בהקשר הזה, צריך לראות לכאן ולכאן, פעם אחת, לעשות הכל על מנת שמגרש הכדורגל תהיה חוויה תרבותית. לצורך זה צריך פעם אחת להתייחס לקהל הרחב, כפי שאמרתי, ופעם שנייה כנגד אותם, אתה דיברת על הפמיליה, זה לא רק בביתר, זה גם במקומות אחרים, להתייחס אליהם. ושאלתך בקצרה, כן, אני חושב ש... אני לא יודע להגיד לך עכשיו, ממוקד, לא עשיתי עבודת מטה לעומק, אבל א', אני יודע שזה נעשה וגם דובר על זה בכנסת, ואנחנו היינו שם, אז תוכל להתקן, אני פחות בקיא, אבל אם אתה שואל אותי את דעתי, כן. אנחנו צריכים להיות יותר מקצועיים בתחום, ולצורך זה צריך שוטרים שמכירים יותר וגם בתי המשפט. בתי המשפט. אני מבחינתי אלימות היא אלימות, והיא נמצאת כמעט בכל מקום, כי היא מאוד גנטית, היא מאוד יצרית, אבל כשמדובר בערבים ויהודים זה מקבל איזושהי הסלמה על אותו רקע לאומי. טוב, לשמחתי בגזרה שלנו במעלות ובית הרשיחה, אפשר לומר שבשנתיים האחרונות לא היה אף ולא אירוע אחד חריג. אנחנו עושים עבודת תחנה. זאת אומרת, ההיערכות שלנו כמשטרה למשחקי כדורגל היא ביצוע של עבודת מטה סדורה לפני. אנחנו מגיעים לתחנת משטרה יחד עם הקבוצות, אנחנו מבצעים הערכת מצב, אנחנו רואים את רמת האיום, בהתאם לרמת האיום אנחנו גם קובעים את רמת השיטור שתהיה במגרש או רמת הסדרנות. ולשמחתי האזור פה הוא רגוע, אני מאוד מקווה שגם זה יימשך בצורה הזאת. לא נקלענו לאף ולא אחד של הפרות סדר או תקיפה, למעט אירוע אחד בודד שהיה לנו בפקיעין של קבוצת רמת הגולן, שהאבא של אחד השחקנים נכנס ונתן אגרוף לשחקן אחר. האבא כמובן נעצר וטיפלנו בצורה חמורה. אני חייב מר בנימין להרעיף איזה... אי אלו שבחים על המשטרה שלא מבטלת משחקים, גם כאשר ברקע יש התראות בעין אולי לאימותים שיכולים. אתם בעצם מתאמתים עם המציאות ומנסים לא לבטל משחקים, זה נזקף לזכותכם. אבל תאמר לי באמת עכשיו, כאדם, לפני שאתה עוקה את גלימת השוטר עליך, למרות שאתה כבר, השבתות הן קשות מבחינתכם, כי אני לא יודע מתי אני רואה כוחות שיטור ב-400-500 שוטרים כדי לנסות להשליט סדר במשחק כדורגל רחמנא ליצלן, זה נשמע לי מופרך. אני מסכים. אנחנו נערכים לכל משחק ובעצם אנחנו מתמודדים עם כל משחק בהתאם לרמת האיום. המטרה שלנו, שבמידה ונקבע משחק, אנחנו נעשה את הכל כדי שהמשחק הזה יתקיים, אלא אם כן קרה משהו שהוא באמת חריג. לעובדה, כמו שציין מפקד המחוז, את המשחק שלנו בסכנין עם ביתר, הגענו למצבים שגם השקענו בעבר, שנים עברו, כמות של 600 שוטרים כדי להבטיח את המשחק וכדי לוודא שהמשחק הזה יתקיים, וכל מי שהגיע, יגיע בשלום ויעזוב בשלום. זאת המטרה שלנו. אם אתה שואל אותי בפן האישי, אנחנו לא צריכים להגיע למצבים האלה. היינו שמחים שכמות השוטרים הייתה קטנה בהרבה, היינו שמחים עוד יותר. אם לא היינו צריכים להיות שם בכלל, אבל זה המצב ועם זה אנחנו מתמודדים, אנחנו עושים את הכל כדי שבעצם זה יעבור בצורה שלנו. אז בדרך כלל חשוב לאלון ממש קצר. ליהודים במגזר הגרוזי, הצ'רקסי, היהודי, הערבי וכו'. עכשיו, המאפיין החשוב ביותר, שהאלימות עולה כל פעם, שיש לנו מפגשים של אותו בית ספר, של אותו מוסד חינוכי, בבית ספר ואותו מגזר, ולאו דווקא ממגזר אחר.
זאת אומרת, קיימת רתיעה כנראה נפשית בלהיכנס לאירועים אלימים נגד בתי ספר ואירועים והמגזרים האחרים. עכשיו אני אציין ואוסיף ש... אני עוד לא הגעתי לתשובה, אבל אני אציין ואוסיף שבעצם גילינו שכל בתי הספר ובתוך בתי הספר, הילדים שהכי הרבה מעורבים, יש להם שלושה מאפיינים. המאפיין הראשון, שיש להם ברמת החינוך הבית ספרית וגם ברמת החינוך של הילד הבודד, זאת אומרת, התערבות האינדיבידואלית בתוך שיעור מחנך ושיעורי חינוך גופני ובשיעורי ספורט, לילדים האלה יש שלושה מאפיינים שהם סימפטומטיים להתנהגות אלימה. אחד, יש להם יכולת נמוכה בקשב אמפתי, וישראלי היום, אדוני מנהל המחוז, יש לו קשב אמפתי נמוך גם בזה שהוא נכנס לפקק, ואז הוא לא יודע לצאת בזה ולדעות כשהוא לא עולה. זו דיסלקציה מסוג אחר, שני. אוקיי, הדבר השני זה בעצם יש לנו יכולת נמוכה אצל אותם תלמידים ובתי ספר, אני מדבר על ברמה אינדיבידואלית וגם ברמה המוסדית. מה שנקרא לשוב עד שחוזרים להורים, לבוא למשחקי קצר, שזה גילאי 10-12, כל הורה מצפה שהילד שלו יהיה החל ממסי, רונלדו וכלה במייקל ג'ורדן. והאגודות לא מסוגלות להתמודד עם הלחצים של ההורים, וזה שופטים, באים חבר'ה צעירים בליגות האלה כמובן, קשה מאוד להתמודד עם העניין הזה. אנחנו מנסים בדרכים חינוכיות של ליגות הכדורסל. כל משחק כדורסל בליגות הצעירות עד גיל 18 מתחיל בהקראה של שני הקפטנים של שתי הקבוצות של אמנת האלימות, אמנה נגד אלימות. שוב, להגיד שזה פותר את הבעיה, לא. עכשיו תראו. בסישקין זל ועכשיו במגרשים כאשר בעיקר פה תל אביב ומכבי תל אביב, שזה בעצם הרייטינג הכי גבוה בכדורסל, ובעיקר הקהל שמהווה את הרייטינג הוא הקהל הצעיר שרואה ומחכה בקוף. אז קודם כל אני אתחיל ואומר ששמעתי פה את באמת הרבה אנשים מכובדים שאמרו את כל מה שאני רציתי להגיד בכל אחד בדרכו. לא שומעים אותי מאחורה, עד כדי כך אני אשקד ומופנם. צרות מהמשחק. שומעים? אז אמרתי שבאמת כל מה שאנשים מכובדים פה דיברו לפניי, אמרו בעצם רוב הדברים שאני רציתי לומר בהקשרים כאלה ואחרים. קודם כל, ספציפית לגבי השאלה של זוהר, אני רוצה לדבר על הדרבי בין מכבי תל אביב להפועל תל אביב. מי שמסתכל בערוץ 5 גול, יכול להסתכל על משחקים של הדרבי משנות ה-80. אין את הדבר הזה. לא הייתה אלימות בין הקהלים, אני מדבר על הכדורסל כרגע, לא על הכדורגל, לא הייתה אלימות בין הקהל של מכבי תל אביב, לא גוסישקין ולא ביד אליהו, בשנות ה-80 וה-90, בצורת הלא, לא רואים קריאות שמזכירות שואה, ולא כל מיני שירים משני הצדדים, אחד כנגד השני. זה דבר ראשון. חלה הקצנה, כמו שמצב פה אמר, לגבי מה שקרה באנגליה, שהייתה שם אלימות הרבה יותר גבוהה ממה שקורה פה בארץ, ומיגרו אותה בצורה מדהימה. אנחנו עושים בעזרת ענישה, בעזרת אכיפה, כל הדברים, בעזרת חינוך כמובן, כל הדברים האלה זה הכל נושא, זה הכל עבודה משותפת של כל הגורמים שמעורבים בדבר, ולצערי הרב אני רואה שאצלנו, בעצם... המגמה הפוכה. המגמה הפוכה, זאת אומרת, היינו פעם יותר רגועים, לא אגיד שהכל היה בסדר, לא היה פה אוטופיה, אבל היה הרבה יותר רגוע, והיום כל הדו-שיח בספורט הוא הרבה יותר קיצוני, אבל הוא בעצם מראה את מה שקורה בחברה. עכשיו אתה עבד...